היי חברים, אנחנו בשיעור 17, אינטליגנציה עסקית. השיעור הקרוב מתעסק בשיתופי פעולה והיכולת שלכם לשפר משמעותית את היכולת שלכם בשיתופי פעולה. שיתוף פעולה הוא אחד הכלים שיכול להביא אתכם למקסימום תוצאות, ולכן זהו חלק חשוב מאוד במפת ההצלחה שלכם בעסק. ברגע שתחשבו כל הזמן מי יכול להוביל אתכם לקהלים חדשים, זה יביא אתכם לנקודות ושיאים חדשים כל הזמן ברמת ההכנסה בעסק שלכם. קחו לדוגמה אצלי את המגזר החרדי, או הערבי, או קופות החולים, או הבנקים. ללא היכולת של הגופים הללו לחשוף אותי לקהל שלהם, לא הייתי מצליח בחיים להגיע לקהלי היעד הזה. הבעיה של בעלי עסקים שהם לא משאירים לעצמם זמן לשיתופי פעולה מניבים. ברגע שתתחילו לבצע חשיבה יצירתית, מי קהלי היעד שאתם רוצים להגיע אליהם, תוכלו להגיע בקלות לשיתופי פעולה מול הגופים הגדולים שמחזיקים את הלקוחות שהייתם רוצים להגיע אליהם. לפני שיתוף הפעולה חשוב לזכור מה נכון לשלם ואיך מייצרים את הווין-ווין לשני הצדדים לשיתוף הפעולה. חשוב שתבצעו תמחור נכון של כל המוצרים, כולל העמלות שצריך לשלם או מה צריך לתת, איך לחלק את האחוזים, תמורת שיתופי פעולה מניבים לעסק שלכם. החישוב שלכם בשיתופי פעולה צריך להיות כל הזמן מה שהשקעתם מול מה שאתם רוצים להשיג. מה זה מייצר לכם ברמת הרווח, וכמה זה מייצר לכם ברמת הרווח השנתי שלכם. תשאלו את עצמכם, האם זה כדאי לכם מבחינת חשיפה וקידום המותג שלכם? לכן אני רוצה לדבר איתכם על שיתוף פעולה משמעותי שנותן לכם כוח כל הזמן בעסק. לפני שאנחנו מתחילים אני רוצה לשפר לכם את החשיבה העסקית שלכם בכלל. אתם קמים בבוקר, אין לי ספק שאתם מסתכלים במדורי הכלכלה, עיתונים כלכליים, אתרי אינטרנט. אתם מזינים את המוח שלכם כל הזמן במידע. האם אתם שואלים את עצמכם על כתבה או על כל מידע, איפה זה פוגש אותי, איך זה יכול לקדם אותי? ומה אני יכול להרוויח מהמידע הזה? לדוגמה, לקחת השראה, לתת רעיונות לעסקים שלכם, דרך ההצלחות של מישהו אחר. איך אני יכול לייצר את ההצלחה הבאה או את השיתוף פעולה הבא שלי מול הלקוחות הפוטנציאליים שלי? כבר בשלב הזה אני רוצה שכל כתבה או מאמר שאתם קוראים, תשאלו את עצמכם איפה זה פוגש אותי. חשוב לזכור שאתם חושבים על שת"פ מול לקוחות פוטנציאליים, אתם חייבים ליצור את הפגישה הראשונה ואת כל התהליך שאתם רוצים לייצר מול הלקוחות הפוטנציאליים שלכם. חשוב לזכור שאתם אלה שמייצרים את כל ההליך, ולכן אתם בונים את תוכנית העבודה וההסכם לשיתוף הפעולה מול הצד השני לשת"פ. חשוב לבדוק עלויות של רווח והפסד כל הזמן, ותמיד לשאול את עצמנו איפה זה פוגש אותי בשורת הרווח בעסק שלי, או בקידום המותג או בחשיפה שלי ללקוחות הפוטנציאליים, ולאיזה קהל יעד אני נחשף כל הזמן. ככל שהעסק שלכם מנוהל נכון יותר ויעיל יותר, כל אנשי מחירות, אנשי תפעול, מזכירה, ספקים, וכל מה שמפנה אתכם לעשות שיתופי פעולה נכונים, אז הסיכוי להצליח בשיתופי פעולה עם מנגנון איכותי של צוות גבוהים יותר. כל מה שאתם זקוקים זה צוות טוב בחברה, על מנת לייצר שיתופי פעולה שיגדילו את ההכנסות שלכם בעסק מדי חודש. לכן חשוב לידע את העובדים והספקים וכל מי שנמצא בסביבה שלכם, מהו החזון של העסק שלכם, מה התחזית העסקית של העסק שלכם, מה התחזית השנתית, מה תוכנית השיווק שלכם לקידום העסק. תשאלו את עצמכם מה יעשה לנו שת"פ שיפיץ את הבשורה שלנו לקהלי יעד חדשים. זכרו זה שאתם עסק קטן לא אומר שאתם לא יכולים להתחבר למותג גדול. קחו למשל את רשת גוטפארם, עם 8 סניפים יצרו חיבור לרמי לוי, והיום הם מעל 65 סניפים בישראל. תראו מה שת"פ עם גוף גדול עושה למותג קטן. לסיכום, עברו רשימה של השת"פ שיש לכם היום. תשאלו את עצמכם, מה רמת האפקטיביות של השת"פ שיש לכם כיום? מהו הרווח הכולל אחרי כל ההוצאות? תשאלו את עצמכם כמה לידים אתם מקבלים מכל שת"פ, ומה מידת האפקטיביות וכמה כסף כל גוף מכניס לכם מדי חודש. חברים, בשיעור הבא נדבר על למה כל עסק חייב שיתופי פעולה.